סימן ההיכר של הגבר הרגיש והאישה המטופחת. לאן? לאן נעלמה הממחתה? היום היא מסתתרת בין הררי הטישים ובניירות זולים וחד פעמיים הנזרקים להשפעה ואימת שבן אנוש מקנח בו. והנזלת מוצאת עצמה נזרקת ישירות אל פח ההשפעה של ההיסטוריה. במקום לשוב חזרה אל דש בגדו של האדום או האדום. היום כבר לא תמצא גברת בוכה את תוכנות חטאת המלמלה, מאותרת בפרחים גורדים וספולים. לאן? לאן נעלמה הגברת עם הקמליות? היום, בערב זה, ננסה להחזיר לו לרגע כאן את כבודה הבוד של הממחתה. הנה לפניכם בחור צעיר וחביב עם ידו השבורה, עומד באמצע הרחוב, מונדין לאהבת חייו, הנכנסת לה לפתע פתאום וממחתה בידה. האם ינצל הבחור את ההזדמנות שנקראתה לו? בטח בבית את שמה רגליים על האיפים, מפנה את הסלון, מלמד את כל הבית.
אהבת חיי.